באה לי בחורה אחת, סיפרתי את זה אתמול בנתיבות. סיפרתי את זה אתמול. אמרה לי, אני לא רואה נחת יום אחד, הכל רע לי, אני לא רע לי, אני לא טוב לי. אמרה, אני רוצה למות. אמרתי לה, מה למות? את ילדה. איזה ילדה, אני בת 32. אז מה קשה לך? מה קרה לך? אמרה לי, יש לי ילדה על הרצף, אבל עם בעיות ובתי חולים, והיא לא, ויש לי בן, גמר לי את הבריאות, הרב, והבן הקטן שלי מהבעל השני שלי, ואני עכשיו נשואה פעם שלישית שעומדת לפני גירושים, והרב, חיים שלי, אני לא אין לי חיים, אין לי נחת, אני לא. תגידי לי, למה? למה את חושבת שככה יש לך צער? מה, עשית איזה עוון? מה עשית בחיים שלך שככה הקדוש ברוך הוא מפרק אותך? מה עשית בחיים שככה הקדוש ברוך הוא מצער אותך? מה עשית בחיים שככה הקדוש ברוך הוא גומר אותך? מה עשית? הרי את הרוסה, את גמורה, למי הרסת? את מי גמרת? התחילה לבכות לי, אמרה לי, הרב, כן, אתה צודק. אני יודעת שזה מה שגמר אותי. אמרתי לה, מה עשית? אמרה לי, לפני 10 שנים הלכתי עם גבר נשוי. פירקתי לו את הבית. הוא התגרש, ישיר 3 ילדים. עד היום לא סולחים לו הילדים שלו, הרב. עד היום לא מוכלים לו. ואשתו, הבנתי מאנשים, בדיכאונות, 4.5-5 שנים ראשונות, הייתה רק בוכה, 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 בגללי. אמרתי לה, תראי מה זה, הרסת בית! הרסו לך 3 פעמים בית! הרס 3 ילדים, 3 הילדים שלך הרוסים, גמורים. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה תגמור, יגמרו אותך. אתה תשבור, ישברו אותך. אתה תהרוס, יהרסו לך.